שקדיות, כתבה ריקי זקן. יצאו השקדיות, צאו ובואו לראות. יצאו השקדיות עם לחיים ורודות, מצד אל צד, מחייכות. בדרכים אין שרות, צאו ובואו לראות. יצאו השקדיות. והזמן, והן פורחות. זה הזמן, והן שמחות. בדרכים הן רוקדות. צאו ובואו לראות. יצאו השקדיות. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר, האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן? אלמלא השמש הנעימה. מה היה עושה ניצן? אלמלא השמש החמימה. ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור. שיר לשמש, כתבה ריקי זקן. שלום לך, שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני
שמח. שלום לך שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש. תראו כמה היום היא עליבה. ואני שמח. שר שיר לשמש ביום קיץ זורח. עץ משלי, כתבה ריקי זקן. רציתי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. רציתי, שאלתם מה עשיתי. אז הלכתי לי, זרעתי לי, נתתי לי, שתלתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. אז הלכתי לי, אדרתי לי, ניקשתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. ויום אחד, בעיר ונחמד, יש לי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. ט"ו בשבט, כתבה ריקי זקן. אך איזה ריח וחג שוב בפתח. מחייך לו כל פרח. שקדיה מתקשטת לכולם לשלום. מנופפת. יצאנו לראות בנים ובנות, להריח אילנות. אך איזה ריח, ומגיע חג שמח. לכולם ברכות שולח. שהשמש תחמם הניצנים, שיעירו בדרכים. ימסרו ריחות טובים למרחבים. יצאנו לראות בנים ובנות, להריח אילנות.
שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים את ריחה אליה אוספת שלומית. גם היא כחבצלת בסתיו חוגגת יום הולדת לה לה לה, ולחבצלת שלה לה לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה בסתיו. דקל בסתיו, כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל, והוא נע מצד אל צד. ומה פתאום וכיצד מאירה רוח דקל אחד? וכיצד זה דווקא עכשיו החליט להגיע גם סתיו? זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. חורף בפתח, כתבה ריקי זקן. שמש במרום זורחת, מהחורף היא שוכחת, שרה במרכז השמיים, וכולנו מוחאים כפיים. שמש במרום שומרת על מקומה בשמי התכלת, ציפורים עפות, קרניים חמימות תופסות. שמש יקרה, לא אוהבת הקרה, אך החורף בפתח, מבשר לה כל פרח. שמש במרום בורחת, רוח באה, משמחת, נשבר הענן, החורף הגיע לכאן. פרחים שמחים, כתבה
ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. יום חג שמח, כתבה ריקי זקן. יום חג מגיח בין עננים. קרניים דקיקות, חמות ומחבקות, חודרות לכל החלונות. יום חג והשמש באה להאיר. יום חג והשמש יצאה לשיר. אל קולם רגש משיב זמיר, מזמרר ציוציו. יום חג עולה עכשיו. יום חג שמח על כולנו זורח. תהנו מן הריח, כי כל ניצן עבורנו פורח.